160, 170 ככה. בית הדין הבינלאומי בהאג, בעיקר עולה פה בכותרות בישראל, בוויכוח הזה מה ניצן הורוביץ אמר, או כמה שונאים אותנו, אבל בפועל צריך לקבל איזושהי החלטה. נכון. כי קיבלנו ארכה להשיב לבית הדין בהאג, אבל נותר שבוע אחד להחליט האם ישראל חוקרת בעצמה, או, ועכשיו ננסה להבין מה זה האור. אם אנחנו משתפים פעולה עם העניין הזה, או לא משתפים פעולה. בדיוק. אז ננסה להבין, כי שוב, אנחנו הדיוטות בעניינים האלה. דוקטור יונתן פרימן, מומחה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית, והפרופסור יעל רונן, מומחית למשפט בינלאומי מהמרכז האקדמי שערי מדע ומשפט. אז דוקטור פרימן, איך אתה רואה את פני הדברים עכשיו? אני חושב שבסוף ישראל עלתה כבר לאורך שנים שהיא מעמידה לדין חיילים או אזרחים שאכן עברו על החוק. גם כשמדובר על בנייה מעבר לקו הירוק, שאולי אנחנו מגלים בסוף שזה נבנה על שטח פרטי. אני חושב שהבעיה של ישראל עם הבדין הזה, בסופו של דבר, זה שאין הרבה איזונים ובלמים, יש המון החלטות פוליטיות שאי אפשר אולי למנוע בבית הדין הזה. יכול להיות שאנחנו נגיב ונגיד שאתם מוזמנים לבוא ולראות איך אנחנו מעמידים אנשים במקרה שהם פשעו, אבל בסוף אנחנו לא מכירים בבית הדין הזה ואנחנו לא רואים את זה כמשהו לגיטימי שאנחנו יכולים לשתף פעולה איתו. כן, אז אתה אומר, בעצם בשבוע הקרוב לא יקרה כאן הרבה, ישראל כבר מתכננת את המהלכים אולי קדימה. יכול להיות שאנחנו נגיב ונגיד פרוט, זה מה שאנחנו עושים. יכול להיות שאנחנו ננסה גם ללחוץ על הפלסטינים לא להמשיך לדבוק בבית דין הזה, אולי עם כל מיני סנקציות כלכליות, סנקציות פוליטיות, אבל בסוף, בשבוע הקרוב לדעתי, אנחנו נראה בסוף מין הכרה בזה שאנחנו קודם כל כן עושים את הדבר הנדרש, ואני לא רואה שינוי תפיסתי שאנחנו כן מכירים בבית הדין הזה.